האחרונים יגיעו, נגיד כמה דברים ונתחיל ללכת, נראה לי אתם מאוד... יש רצון ללכת. המסלול שלנו הוא בערך 8.5 קילומטר, אני מאוד מקווה שהזמן יאפשר לנו גם להיכנס ללכת ולחזור למקדש היתורי בהר סנאים. רצוי מאוד, אנחנו נשתדל להגיע. מצד שני, בליקת ערב, לפי התחזית אמור להתחיל קצת גשם, ואנחנו רוצים לא להיכנס... תפטף עלינו. נכון, תפטף. אבל עדיפים לא להישאר בשטח כשמתחיל גשם רציני. אז ננסה ככה להקדים את זמן הסיום לכיוון... מה שנוכל. מה שנוכל. בכל מקרה, 8.5 קילומטר בערך, הליכה לא מאוד מורכבת. יש לנו עלייה אחת מהמדרון של נחל סיון לכיוון הר כחל, וחוץ מזה הכל במגמת ירידה מכאן ועד לנווה עתיב. אנחנו נמצאים עכשיו בגובה של סביב 1400 מטר מעל פני הים. אנחנו מעל הנקודה הכי גבוהה בכל שאר 1500 מטר. האתר החרמון אני יודע שהוא 1600, ולכן אני עושה את האתר החרמון התחתון. האתר התחתון הוא 1600 מטר. כמה כתוב שם? 1480. זה בין 1400 ל-1500. אנחנו עכשיו יותר גבוהים מהנקודה הכי גבוהה בארץ ישראל חוץ מהחרמון, שזה הר ורדה ברמת צפון רמת הגולן. זהו, כמה דברים. אני... תחומי ההדרכה שלי הם טבע, גיאוגרפיה, גיאולוגיה קצת. אני יודע שיש פה חבר'ה שיש להם עוד הרבה מה לתת בנושאים אחרים, ולכן תרגישו חופשי לעצור בנקודה שיש משהו מעניין, בטח במקדש היתורי למשל, שאני פחות תחום שלי, ועוד דברים. אני יודע שיש פה מישהו שסיפר לי איפה גד. גד, אתה תרצה לספר קצת? נדבר על זה. גד יספר גם משהו בדרך. זהו, יאללה, בואו נתחיל. מי שגעה, אז ברכת מן, בריכת מן. אנחנו נמצאים בעצם בעמק יפה ורחב ידיים שנקרא עמק מן. אנחנו תכף נמשיך בהליכה בתוך ערוץ הנחל שמנקד. נחל ערער. ערער. נחל עושה בערפל. שיש עליו מוצב צבאי. כשמגיע הרכבת העליון, מסתכל למטה אל אתר החרמון, יש מעליו שמאל שלו נחל ערער, ערוץ נחל ערער, מרכז אותו ובעצם נשפך אל נחל סיון. וכאן אני רוצה להגיע שנייה למבנה של החרמון. נשים רגע את המבנה של החרמון בצד. אנחנו נמצאים בחרמון, ושווה רגע להתעכב על החרמון ועל על השם שלו ועל השמות שנתנו לו עם השנים, ונפתח את הפסוק שאולי הכי מתאר את הייחודיות של החרמון. תכף נגיע לייחודיות שלו מבחינת הטבע, מבחינת הגיאוגרפיה והכל. רגע, נסתכל רגע על הייחודיות שלו בינינו, ביני האדם, ביני כל מי שהתיישב פה סביבו, איזשהו הר גבוה, בודד ומקודש. תכף נגיע. בכל מקרה, אני לא חושב שסימנתי את הפסוק הזה לצערי. כן, צידונים, הפסוק הוא צידונים יקראו לו סניר. צידונים יקראו לחרמון סיריון. לחרמון סיריון, והאמורי קראו לו סניר. כבר בתוך הפסוק כזה קצר, יש לנו שלוש שמות לחרמון, יש לנו חרמון, יש לנו סניר, יש לנו סיריון. אנחנו יודעים שהחרמון נקרא גם אמנה, מראש אמנה. תשורנו. מראש אמנה תשורנו. ואנחנו יודעים שגם יש לו עוד כמה שמות, למשל, כבר בתנ"ך הוא נקרא סיון. והערבים היום קוראים לו, יש שתי שמות שהערבים מכנים אותו, ג'בל השייח או ג'בל טלג, שלג. ובארמית הוא מכונת טורטלגה, כן? הר השלג. כן, כל כך הרבה שמות להר אחד.
וזה בעצם מה שמסביר את הייחוד שלו. אז בואו ננסה להבין מאיפה כל שם הגיע. רעיון יפה ששמעתי מפיו של נתן אלינסון, חוקר את ישראל, שכל בעצם כל עם קרא לו בשם אחר בגלל איך שהוא נראה בעיניהם. כן? מי שקורא לו סיון, אלו יושבי רכס הגלעד, יושבי הרי הגלעד והרי המון, שהוא נראה להם כמו איזשהו השיא של הערים, רואים את הרכס הארוך של הרי הגלעד, ובסוף איזשהו שיא, סיון. וסיריון כמו איזשהו מגן, כמו איזשהו שריון. אלו שנמצאים ממערב, רואים אותו כמו איזה רכס גדול וניסה שממש כמו איזה שריון מלחמה. ראש אמנה, מי שקורא לו ככה, אלו שנמצאים ממזרח. דמשק, עמק דמשק, שנחל אמנה, נחלים אמנה ופרפר, שהיו נקראים ברדה ו... וואי, שכחתי את השם של השם. ברדה זה מעל מסדה. ברדה, לא, ברדה זה אחד הנחלים שנשפכים לעמק דמשק. לא, מהר שם. קודם דיברת על הר שנקרא כבר. לא, הר ברדה, בערבית. זה מעל מסדה. לא, זה הר ברדה, צפון הגולן. נהר ברדה זה שם ערבי לאחד הנחלים אמנה ופרפר, נהרות דמשק. אז בעצם מתארים את החרמון כמי שבעצם מספק להם את עיקר המים. נאמן. כן, נהרי, כן, לא טוב לי הירדן מכל נחל נהרות דמשק, אמנה ופרפר נהרות דמשק, שמזינים את עמק דמשק שהוא מדברי באופיו. אז הם חייבים את המים שלהם ומתארים את החרמון כאיזשהו מקור מים גדול ונצחי. וגם אצלנו בארץ ישראל החרמון מספק את רוב המים שמגיעים אלינו מצפון הארץ עד הנגב, וזה נגיע תכף. אבל דווקא מי שנמצא מסביבו ועליו אל מורתותיו קוראים לו החרמון. החרמון זה שם שהוא בא משון המילה חרם, קודש, הר גבוה. בתנ"ך מופיע כמה פעמים כבעל חרמון, כאיזשהו מקום שעל פסגתו, שנמצאת היום בתחום מדינת סוריה, בגובה של 2,830 ומשהו מטר מעל פני הים, יושב האל בעל חרמון. יש עליו עשרות מקדשים מלמעלה ועד למטה, ובאמת נתפס כאן איזשהו מקום ייחודי ומקודש על ידי כל מי שיושב מסביבו. ובאמת, לא סתם, מקום החרמון באמת מקום מאוד מאוד ייחודי ביחס לכל הסביבה שלו, גם להרים הגדולים שמצפון וגם לארץ ישראל שמדרום אליו, מכל מיני סיבות שבהמשך הדרכה נדבר עליהם. אבל נדבר שנייה לפני הכל על מבנה החרמון עצמו, כי אנחנו נמצאים עכשיו ממש באמצע ממש במרכז החרמון. החרמון בנוי בעצם משלושה שלוחות. החרמון הדרומי יותר, אני לא מדבר על החרמון המרכזי והצפוני, שזה כבר בתחום מדינת סוריה ולבנון. כן, 7% רק 7% מתוך החרמון הוא שייך למדינת ישראל, עוד 3 ללבנון, וכל השאר של סוריה, שיא החרמון, רוב החרמון המזרחי וצפון החרמון שייכים לסוריה. בכל מקרה, החרמון הדרומי, זה שנמצא בתחומי מדינת ישראל, מתחלק לשלוש שלוחות שירדות מצפון מזרח לדרום מערב. משיא החרמון, פסגת הר סיון, שהוא כבר בסוריה, אבל הר סיון, מצפה שלגים ומוצב החרמון, הם ראשי השלוחות, והן יורדות למטה, ואנחנו נמצאים ממש באמצע. למה באמצע? בואו נתחיל מהצד המזרחי. אנחנו רואים מפה את השלוחה המזרחית ביותר, בעצם דרום מזרחית ביותר, נקראת שלוחת כתף החרמון. יש פה כתף החרמון, הצד המזרחי, זה שאנחנו רואים אותו מרוב הארץ, כן, דרום הארץ, זה מה שאנחנו רואים, וצי החרמון הר סיון. השלוחה המרכזית שאנחנו בעצם נמצאים עליה נקראת שלוחת ערער, או יש כאלה שמכנים אותה שלוחת סיריון, השם הצידוני של הזה, סיריון או ערער. סיריון ערער.
הר, על שם הנחל, על שם הר ערער, על שם העץ ערער שנפגוש אותו בהמשך. והשלוחה המערבית ביותר, הצפון מערבי ביותר, או השלוחה גם המפורסמת ביותר אולי של החרמון, שלוחת הר דוב, בלשון ימינו, אבל בלשון הצבא והסלנג המדובר, אבל השם הגיאוגרפי שלה הוא שלוחת ציון, כן? שלוחת ציון, כתף ציון. בין שלושת השלוחות האלו, בעצם של החרמון, מפרידים שני נחלים גדולים מאוד. המזרחי שביניהם הוא, כן, אנחנו צריכים להחזיק ככה את המפה, הוא נחל גובטה, שראשו ממש בין הרכבל העליון לבין גבעות הקרב. מי שמגיע לרכבל העליון והולך לגבעות הקרב עובר איזשהו עוקף מצד שמאל שלו, עמק בולן, מצד ימין ההתחלה של נחל גובטה, והנחל שמפריד בין שלוחת ציון שאנחנו נמצאים עליה לבין שלוחת ציון שנראה אותה ממש בקרוב, זה נחל ציון, הנחל הגדול והמשמעותי ביותר בחרמון, נחל ציון. ציון, סליחה, כן? עכשיו, בעצם, זה המבנה של החרמון. המבנה של החרמון הוא הולך בעצם, הכיוון שלו צפון מזרח ודרום מערב. אנחנו נמצאים בשלוחה המרכזית, והשלוחה המרכזית בנויה מכמה פסגות. זה לא איזושהי שלוחה גדולה ושיובדת כמו קצף החרמון, שממש מעלה גולני, מי שטיפס את מעלה גולני יודע שזה פשוט עלייה אחת אחידה, אולי פסגות בודדות. גם שלוחת ציון ככה, יש לנו את הפסגות של גלדיולה ושל של מוצב ורד והדס, אבל זה לא איזשהו, לא איזשהו פסגות שהן הרבה יותר גבוהות מאשר השלוחה עצמה. ולכן כאן הר ערער, הר כחל, הר סנאים, זה איזשהו פסגות שביניהם חורצים אותם את השלוחה הזאת עוד ערוצים קטנים, וזה האופי של השלוחה הזאת, פסגות על פסגות על פסגות, ובעצם עליה אנחנו מתעלים היום מכאן, מעמק מן, דרך הר כחל והר סנאים עד לנווה עתיב. זהו, אנחנו בהמשך. יש לי משהו פרקטי, מה אתה יכול לעשות פה בלי אישור של צה"ל? בלי אישור של צה"ל? לא, אז מבחינת טיולים, בסדר, נגיד על אופציות של טיולים. אז קודם כל, האתר החרמון הוא נמצא פה בערך, כן? האתר החרמון נמצא פה בערך, כן, הרכבל העליון נמצא כאן בערך. יש לנו מסלול שנמצא ברכבל העליון, מסלול מעגלי, כן, שאפשר לתאם אותו בדי פשוט מול אתר החרמון. שמרים טלפון לאתר החרמון, לטלפון של אתר החרמון לא צבע לו כלום, ואפשר להשאיר אותו. מסלול מעגלי שיורד קצת לדולינו, קצת עולה לגבעות הקרב וחוזר לאתר החרמון. חוץ מזה יש עוד מסלול שיורד דרך הר חבושית, שהר חבושית הוא נמצא כזה בין לבין. מסלול ירוק. כאילו, מסלול ירוק שיורד מאתר הרכבל העליון להר חבושית, יורד ירידה מאוד מאוד חדה לערוץ נחל גובטה, ואיתו ביחד עד הקופות, איפה שהתחלנו את המסלול היום. לא הלאה גם, אפשר להמשיך איתו? אפשר להמשיך הלאה, שם מתחיל שביל הגולן, בעצם. בקופות מתחיל שביל הגולן, עוד למטה, דרך מג'דל שמס היום, ולמטה לכיוון... אז איפה אסור לטייל? גובטה זה ליד הבנקס מגיע הרי. יש עוד אופציות בגובטה, אם אנחנו מדברים על החרמון התחתון, אפשר להתחיל את חזורי גובטה, מתחת לאיפה ש... נמרוד, סיירת אגוז. סיירת אגוז. בדיוק, להתחיל בסיירת אגוז. אפשר להתחיל בנבי חזורי ולסיים בבניאס וכו'. נחל גובטה הוא כולו מטויל לכל האורך. הצד המערבי הוא בעייתי יותר. מצד אחד, שלוחת ציון היא קרובה מאוד לגבול הלבנוני, והחלק שבין שלוחת ערער לשלוחת ציון הוא מורטב כל הזמן, הוא אזור אימונים של אגוז. הר דוב שלוחת ציון. כן, נעשה סי השלוחת ציון, לא הסי, הסי האמיתי הוא הר ציון, שהוא בצד הסורי כבר. בכל מקרה, זה אזור שהוא מורטב כל הזמן. כלומר, הוא באימונים, שטח יש פעיל כל הזמן, כל הזמן. נחל ערער, אפשר לרדת פה? שוב, עם אישורים והכל, בעיקרון אפשר, ברמת העיקרון. לרדת פה, לנחל ציון, אישורים, תאומים, הכל. יש כאלו שעושים את זה, מסיימים את המסלול בברית הבין המתרים. מה שעושים היום לא צריך אישורים? צריך, תודה. אנחנו היום הולכים בשטח אש שהוא רוב השנה פעיל. פעיל? אז זה שטח אש שלא, כאן אין כמן לא, תכף אנחנו ניכנס לשטח. איזה עונה יש לנו? אפשר להגיע? אם אתה מגיע לברית ואתה לא יודע?
גן הפסלים. ברידן, ברידן אמתרים. אם יש אישור לבין אמתרים, מן הסתם. לברידן בין אמתרים זה עם אישור מיוחד בדרך. זהו, אישורים מיוחדים והכל. הבריכת מה? הבריכת מה? ברידן אמתרים האישור הוא להגיע לשם דרך הדרך. לעלות דרך הכביש. מעלה גדעון. איך מעלה גדעון? ולהגיע גם לחלקה המצבי הזה שבא של... רמת, כן. על הבריכת מים, אתה יכול להגיד על שתי מילים? כן, שנייה, נגיד עליה. אז בריכת מים היא לא בריכה טבעית, שנייה, ביקשו כמה מילים על בריכת מים. בריכת מים היא לא בריכה טבעית, בעצם החרמון, תכף נגיע לאופי הגיאולוגי שלו, נדבר עליו. הוא לא מקום שאפשר להגיד עליו שיש בו הרבה מים. הוא אפילו מקום די יבש, מצד שני יורד עליו המון המון גשם והוא מספק למדינת ישראל המון מים, אבל על החרמון עצמו אין מקורות מים, וכל הבריכות, גם למעלה באתר החרמון וגם כאן, הן בריכות מלאכותיות, הבריכה שאני לא יודע, המקורו שלה כנראה יותר קדומים מאשר הדרוזים שממש בשנים האחרונות בשביל הבקר שלהם, כנראה גידלו פה בקר וכדומה כבר מאות שנים ובנו את הבריכה בשביל שתאגור מים בחורף, המים מחזיקים כמעט כל הקיץ, ברוב הקיצים, רוב השנים הבריכה מתרוקנת וזה בעצם הבריכה, אבל כן יושבת על איזשהו עמק שמנקז את כל הסביבה שלו שהוא תוצאה של תופעות קרסטיות למסע של סלע שאני רוצה לשמור את זה להמשיך בכמה מילים, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי פה, כי אנחנו באמת רוצים ללכת. כן. אני כן רוצה, בגלל שאנחנו נכנסים פה לאזור שהוא מאוד מיוחד מבחינה בוטנית, מבחינת החברת הצומח שלו, כן נסביר טיפה על האופי הבוטני של החרמון, למרות שאני עושה חטא לסדר המתודי, ואני עושה קודם את הבוטניקה לפני הגיאולוגיה, אני בטוח שתסתדרו, ואנחנו נשלים את הגיאולוגיה אחר כך ונעשה את ה... חיבור אחר כך. אז קודם כל יש לנו את הר חרמון. הר חרמון הוא הר הכי גבוה בישראל. כמובן, צי הרום שלו הוא ב-2800 פלוס. 2800 פלוס. 30 ומשהו, זה לא כל כך רלוונטי. והתחתית שלו, המרגלו שלו ב-300 מטר. על פני הים, כן? עמק החולה, צפון עמק החולה, עמק דן. כן, כן. מעולה. אני אלך טיפה אחורה. זהו, אז זה החרמון שלנו. החרמון הוא הכי גבוה בישראל. הוא גבוה בהרבה מכל ההרים האחרים שנמצאים בישראל. בעצם הכי גבוה, ההר הכי גבוה בישראל, כל ההרים שהם, שיא הפסגות בישראל, שהם לא החרמון, הם עד 1200. 1200 וקצת. לא אומר כמה בכוונה, אני לא זוכר בדיוק. מה זה 300? עמק החולה זה 300. צפון עמק החולה, 300 מטר מעל פני הים, כן. רמת בניאס, עמק דן שם, כל האזור של... רג'ר, מכיר את רג'ר? לא, 300, בערך 300 מטר. למה? חשבתי שיותר נמוך? הגיוני, הרי ים המלח הוא... טוב, נו, יאללה, יאללה. מה שכזו עלייה? 700 מטר. כזו ירידה? כן, ודאי, ירדן עושה את זה. בקיצור, זה החרמון שלנו. ולמה אמרתי שבכוונה שכל ההרים בישראל... שחוץ מהחרמון מגיעים עד 1200 מטר מעל פני הים, כי בערים בישראל אנחנו מכירים, הרי ירושלים, הרי שומרון והרי הגליל בעיקר, את החורש הים תיכוני. מכירים אותו, נכון? העולון המצוי, האלה הארץ ישראלית, וכל המלווים שלהם בעצם. אז בעצם מ-300 מטר ועד 1200 מטר מעל פני הים, מתקיימת לנו חגורה בוטנית, כן? חיגור צומח, תופעה של הבדלים. בצומח, בעצם כן, חיגור משון חגורות, רצועות, שיש ביניהם מאפיינים בולטים, הבדלים בולטים במאפיינים, לאורך משהו, יכול להיות חיגור לאורך בריכת מים, יכול להיות חיגור לאורך נחל, כן? יש לנו חיגור לאורך רום החרמון, לפי הרום, לפי מה הגובה של החרמון. אז 1200, מ-300 עד 1200 יש לנו חגורה שנקראת חגורה, חורש, ים, תיכוני. תיכוני.
פשוט מאוד, אנחנו מכירים את החור השם התיכוני, אבל החור השם התיכוני הזה נבדל בכמה דברים, הוא מאוד מאוד לח, יש בו המון משקעים, יותר מאשר הרי ירושלים בטח, יותר דומה להר מירון, לפסגות הגליל העליון, יש באמת מאפיינים דומים, דווקא בצמחים הנדירים יותר שנמצאים כאן ובראשי הערים בגליל העליון, ולא בשאר מקומות שיש בהם חור השם התיכוני בארץ, גם המלווים של אלון ואלה, כאן ובחורש של הרי מירון הוא דומה ביחס למלווים בחורש הדרומי יותר. אז זה החורש הים תיכוני. מעל 1200, אנחנו לא מכירים שום דבר כזה מאף מקום בארץ. כשהיה לנו את סיני, אנחנו מכירים את הרום הזה בבר הגבוה בסיני, אבל האופי שם שונה לגמרי בגלל שאנחנו נמצאים שם בלב המדבר. בכל מקרה, מ-1200 ועד גובה של 1900 מטר מעל פני הים, מתקיימת לנו חגורה מאוד מיוחדת וחשובה שנקראת חגורת היער הספר ההררי. תכף נדבר על האופי שלה, כי זה קשור למה שאנחנו רואים כאן. והחגורה העליונה שאני הכי אוהב אותה, אבל אנחנו לא נדבר עליה, לא, זה לא אלפיני. לא? כן, זה נכון מה שאתה אומר, כי כל מקום שהוא מעל 1900 מטר, הצומח, האופי הבוטני שלו נמצא, או אולי מה שנקרא גיאובוטני, או הפיטוגיאוגרפי נקרא אלפיני, אבל זה לא נכון, כי הצומח פה הוא שונה בכמה דברים מהצומח האלפיני, אבל אם לא ניכנס לזה, אם יהיה למעלה פעם הבאה, בהר חבושית וגבעות הקרב, נדבר על החגורה העליונה, אבל כן אני אגיד את השם שלה, החגרה הקרקוצית. בשם עברי, בשם יותר ככה מדעי, אפשר לקרוא לה חגורה טרגקנטית. טרגקנטית, תת ריש גימל. כן, אה? לא, לא בגלל אדמה, טרגקנט זה שם של שרף, לא טרגקנט, אלא טרגקנט. שמפיקים מכמה מינים של קדד, צמח שמאוד נפוץ בערים הגבוהים של איראן, ולכן אני אומר שזה לא אלפיני, כי זה יותר דומה להרים של איראן, לרמות איראן, להרי מזרח הים התיכון, וגם מגיעים על החרמון, והוא מאפיין מאוד את החגורה הזאת. איפה אנחנו לא נדבר עליה, החגורה הזאת היא חגורה חסרת עצים, חסרת כמעט שיחים, כולם, כל הצמחים שם הכי גבוהים הם בגובה של חצי מטר, בצורה של קרים עגולים וקוצנים, כהתאמה לתנאי בית הגידול, אבל אנחנו לא ניגע בזה. אנחנו כן ניגע בחגורת, לא כתבתי על זה, יער הספר ההררי. כן, יער הספר ההררי, יער שהוא צומח מעל 1600 מטר. באירופה מכירים את זה טוב, יש להם שם יערות של כל מיני מחתנים ענקיים וגבוהים כאלו, כמו ארזים וערערים וברושים והשוחית והשוח וכו'. זה היער של ההרים. פה בארץ הוא קצת שונה. פה בארץ מרכיבים אותו שלוש קבוצות עיקריות. קבוצה של אלונים, האלון המצוי בחלקים היותר תחתונים שלה, אלון תולה ואלון חרמוני, מאוד נפוצים בחלקים העליונים. וכאן אנחנו נכנסים לאזור מאוד מיוחד שנקרא הערוץ הלח, של בעצם איזשהו שקע טופוגרפי במורדות של הר ככה לכיוון נחל הערער, שאני מקווה שנצליח לראות את זה. אני אף פעם לא הצלחתי לראות, יש פה איזה עדשת חבר או משהו, בגלל איזשהו בליה של מחדר מגמטי שחדר מפה והתבלה לקרקע חברית. בעצם יש פה יותר מים זמינים לעצים, הערוץ הלך, גדל פה יער מאוד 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 צפוף, וזה המקום היחיד בארץ שגדל בו המין הרביעי של האלון שמאפיין את החגורה, אלון שסוע. המקום היחיד בארץ שגדל בו אלון שסוע, כאן בערוץ הלך. חוץ מזה יש עוד קבוצה שנקראת קבוצת הוורדניים, אותה אנחנו מכירים, זה אגס סורי ושזיף אדוב ועוזרר וחוזרר ובן חוזרר וכולי. אנחנו נראה אותם בהמשך, הנה מאחוריי עוזרר, איזה מין אני לא יודע בדיוק, אבל הסוג הוא עוזרר, גם זה אלון, סליחה. והקבוצה השלישית היא המחתנים, שהיא משום מה נעדרת ברובה מהחרמון, חוץ מהערוץ הלך וכל המורדות הצפון מערביים בעצם של שלוחת ערער, אותה שלוחה שדיברנו עליה באמצע, שיורדת לנחל סיון בגלל האופי הרטוב שלה. יש פה הרבה ערערים, אבל רק ערער שנקרא גליני
הרעה רם יש בחרמון אחד, ובהרי הלבנון יש הרבה מאוד מחתנים. שם כן החגורה הזאת מופיינת בזה. עכשיו, הבעיה הגדולה שעד שנת 1967 החגורה הזאת שימשה את יושבי החרמון במשך מאות שנים. העצים בחגורה הזאת, בטח המחתנים מאופיינים בקורות, בעצם בגזעים מאוד מאוד ארוכים, חזקים, גם האלונים, אלון התבור ואלון החרמוני, וקרטו אותם, וקרטו, וכשהגיעו לפה ב-1967, הגיעו עזר יעלון, לסקרים הראשונים, והיינריך מנדלסון, והראשי החברה להגנת הטבע, גילו פה חצי מדבר. בעצם מה שהם מצאו פה במקרה טוב זה גדמים שצמח מסביבם, כמו פה למעלה, איזשהו צמחייה, אולי נראה את זה קצת יותר טוב בהמשך, עצים שנראים בצורה מאוד מאוד מוזרה, למין משולש כזה, שכאילו קרטו את ה... קרטו את זה לרכבת אולי. קרטו את זה, לא קרטו את זה לרכבת, לא הרוב לפחות. הרוב על מאות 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 שנים, ששימשו את אנשי הסביבה לבנייה, להסקה וכו'. בעצם נראה כמו איזה משולש שבאמצע הגזע המרכזי שנקרט, וגדל מסביבו החותרים, וגם אותם לא נותנים להם להצליח להשתקם, כי מגיעים הפרות והכבשים ואוכלים אותם. אז בעצם ראייה וקריטה חיסלו את היער ספר ההרי, ב-1967 המקום היה ריק, יש לי ספר נשאר באוטו, איזה בסה, עם תמונה של... תמונה מלמעלה של כל האזור של שלוחת ערער, כמעט ריק לגמרי, בטח לא מה שאנחנו רואים עכשיו, וב-70 שנה, סליחה, 50 שנה שעברו, 50 ומשהו שנים שעברו, המקום, בטח הערוץ צלח כאן, וכל השלוחת ערער, והיער ספר הצליח להשתקם בצורה מדהימה, שאף אחד לא חשב שהיא תצליח להשתקם במהירות אדירה. כבר עכשיו יש פה אלונים ענקיים, גבוהים, יש פה אלון אחד, יש פה חוזרר אחד בגובה של 15 מטר, יש פה אלונים בגובה של מטרים מאוד מאוד גבוהים, ובאמת הצליח להשתקם החגורה הזאת, ואנחנו מטיילים, רוב הטיול נמצא, נטייל בה, רק לקראת הסוף בנווה הטיב נגיע לחגורת החורש הים תיכוני, אז שווה להעיף מבט על העצים, עצים שנמצאים רק כאן, חלק מהם רק כאן בחרמון, בארץ, חלק מהם רק בחגורה היער ספר הארי, ובאמת אזור מיוחד. מה זה הפר חברות שראינו באזור של הבריכה? יש שם מקור חסידה, אלדד אמר שהוא מקור חסידה יווני, אני לא התעמקתי בשביל לזהות את המי. מראה לארדוב. הייתי שמח להצטרף לו את הטיול כזה. תשאירי את הטלפון שלך. עוד שיהיה לי מקום. עצרנו במקום הנכון. במקרה. לא, רציתי עוד לפני, אבל ברחתם לי. לא, לא, בסדר, היית צריך לדפוק קצת עלי. אני רואה שאתם רוצים ללכת. אז אני זרמתי. אמרת להתקדם, התקדמנו. עוד רציתם ללכת. טוב, אז אנחנו יודעים שהחרמון הוא מיוחד, החי והצומח בו מיוחדים, צונים יש הארץ, יודעים שהוא גבוה יותר. יש בו משהו, כן, השמות שנתנו לו, דיברנו על הייחודיות שלהם, על הייחודיות של הצמחייה והכל. אבל צריך לחזור שנייה אחורה ולשאול את עצמנו מה עושה אותו לכל כך הרבה, לכל כך מיוחד. אנחנו יודעים שכמעט כל מה שמכתיב היום את החיים על פני האדמה זה הסלע קיומנו, התשתית, הגיאולוגיה, היא זו שמכתיבה את עיצוב הנוף, את צורות הנוף, היא זו שמכתיבה את הטופוגרפיה, את המים הזמינים, את הרכב הצומח, כמעט הכל, כמובן, לא הכל, גם אזורי האקלים השונים על פני כדור הארץ וכו', אבל בהחלט יש לגיאולוגיה הרבה מה לדבר בעיצוב החיים על פני כדור הארץ, גם שלנו, גם של הצומח והכל. וגם כאן בחרמון, אחד הדברים הכי משפיעים על הגיאוגרפיה של החרמון, גם האנושי וגם החי והצומח, הפלורה, הפאונה, האקלים, והכל, זה הגיאולוגיה. ואנחנו נדבר טיפה על הגיאולוגיה, אבל לפני זה אני רוצה, כלומר,
כהכנה אני רוצה לשאול אתכם שתי שאלות קושיות. אנחנו עומדים כאן מול הנוף, מול נחל סיון שחוצה פה את החרמון בקו ישר, כמעט לגמרי. קו ישר, ממש. תפתחו מפה, תראו את הקו הישר של נחל סיון מראשו עד קצהו. ומעבר השני, שלוחת הר דב, שלוחת ציון, עם שלושת המוצבים שלה. ושתי שאלות אני רוצה לשאול אתכם, ואני יודע שאתם רוצים לשאול אותה, אבל אני אשאל במקומכם. קודם כל, איך זה יכול להיות שנחל מתחתר כל כך ישר? איפה אנחנו מוצאים נחלים ישרים? נחלים ישרים במקומות שהגיאולוגיה שלהם בהם צעירה יחסית. למשל, מזרח השומרון, בקעת הירדן, למשל, אני לא חושב על מקומות. לאורך הבקע, נחלים קצרים מאוד, רדודים יחסית, טיפה מצוקיים, אבל רדודים יחסית, וישרים. למה? כי לא לפני הרבה זמן התרומם בעצם הבקע, והנחלים רק התחילו להתחתר, רק התחילו לפעול את פעולתם על הסלע. נחלים קדמוניים, מה שנקרא, יצטרכו להיות בצורה מפותלת, נכון? עם הזמן הנחל מתפתל, הוא חוצה וחוצה וחותר לעומק וגם כן מתפתל. פה אנחנו רואים בעצם משהו שהוא מנוגד להיגיון. יש פה נחל שהוא ישר, אבל מאוד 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 עמוק. לנחל בכזה עומק, בקרקע גירנית קשה כל כך כמו של החרמון, להתחתר לעומק כזה צריך זרם. הרבה שנים, צריך זמן, המון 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 שנים, מיליוני שנים. מצד שני, אם הוא היה מתחתר כאן מיליוני שנים, הוא היה צריך להיות בצורה קצת יותר מפותלת. כן, עם שלוחות שיורדות מכאן, כן, שלוחה, אנחנו מטיילים בנחלי הנגב, אנחנו מטיילים בנחלים מזרח, מערב, שדרת ההר, נחל סורק למשל, דוגמה מצוינת לזה, אנחנו רואים נחלים שמתפתלים, נכון? זה סלע ראשונה. הוא התרומם, דרך אגב, בגלל התנועה של הזה? שאלה ראשונה, רגע. שאלה ראשונה, אשאיר אותה פתוחה. דבר שני, בואו נסתכל שנייה על הערוצים שיורדים משלוחת הר דב אל נחל סיון. אם נפיל את הראש, נפיל את המוח, נחשוב שנייה, כיוון הערוצים שיורדים אל הנחל צריך להיות, כן, החיבור שלהם הוא אלכסוני, באיזה כיוון? כיוון הזרימה. תסתכלו על הערוצים שיורדים כאן. הערוצים הקטנטנים האלו שיורדים, אולי חוצים פה איזשהו ערוץ יותר. רגע, למה זה צריך להיות לכיוון הזרימה? לא הבנתי. כי מה שחותר זה הזרם, וגם המים שיורדים מהשלוחה אל הנחל יורדים בסך הכל עם כיוון הזה. כי הרי בסיס אגן הניקוז, כלומר, הזרימה היא לכיוון הזה, והחתירה היא גם לכיוון הזה. אז כן, יש להם פה איזשהו בסיס ניקוז מקומי, אבל גם הם חותרים להגיע לשם. לכן גם תוך כדי הירידה מהשלוחה אל הנחל, הם יחתרו לכיוון הבסיס, גם כן. ולכן תחשוב שנייה על הנחל שאתה מכיר. כל אחד יחשוב על נחל שהוא מכיר ליד הבית או משהו. כמובן שהערוצים שמצטרפים אל הנחל הראשי, מצטרפים אליו עם כיוון הזרימה. וכאן אנחנו רואים שתי ערוצים, ובהמשך היה עוד אחד גם, שמצטרפים אל הנחל נגד כיוון הזרימה. שאלה שנייה, שתי שאלות. בעצם איזשהו פרדוקס, איזשהו משהו שהוא מנוגד להיגיון הגיאולוגי, אבל בעצם ההסבר של היווצרות החרמון, הוא מסביר את העניין הזה. אנחנו יכולים ללמוד מנחל סיון, מהשטח, ונחל סיון, ממה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, את התולדות הגיאולוגיות, את ההיסטוריה הגיאולוגית של החרמון. אז קודם כל, בוא ניתן שנייה התשובה לשאלות האלה. קודם כל, למה נחל סיון כל כך עמוק, ואם זאת כל כך ישר? עיקר עיצוב הנוף בחרמון, הטופוגרפיה החריפה שלו, נקבעת לא על ידי בליה של מים, כלומר לא על ידי סחיפה של הסלע, אלא על ידי העתקים, על ידי מבנים גיאולוגיים. התנועה של ה... בדיוק מה שאתה אמרת, נכון? זה עיקר עיצוב הנוף בחרמון, נקבע על ידי הגיאולוגיה, ולא על ידי מה שנקרא גיאומורפולוגיה, על ידי עיצוב הנוף, על ידי הרוח והבליה. כמובן יש חלק גדול למים, אנחנו תכף נגיע לזה, אבל צורות הנוף העיקריות בחרמון, מה שבנה אותם, מה שבעצם עיצב אותם, זה התופעות הגיאולוגיות.
ולא התופעות של עיצוב הנוף אחר כך. אחרי שהגיאולוגיה מפסיקה לעבוד, מתחילה לעבוד גם הגיאומורפולוגיה, עיצוב הנוף. זה דבר ראשון. דבר שני, כן, זה מה שאנחנו יכולים ללמוד בנחל סיון. ולכן אנחנו יכולים להגיד שאם הטופוגרפיה של חרמון, הצורות העיקריות של חרמון נקבעות על ידי הגיאולוגיה, כנראה שעובר פה איזשהו, מה שנקרא, קו שבר גיאולוגי. מאוד מאוד משמעותי. כן? גם פה, וגם איזשהו קו שבר קצת יותר פחות משמעותי, בנחל גובטה, שגם הוא יחסית ישר וחוצה את שלוחת ערער, בין שלוחת ערער לבין כתף חרמון. עכשיו למה מצטרפים אליהם הערוצים האלו? כי יש פה איזשהו שברי משנה לאותו שבר גדול שעובר פה. עובר פה שבר גיאולוגי בין שתי גושי סלע, שאחד זז, כן, ביחס לשני, או למעלה ולמטה, או בצורה אופקית, שתי סוגים של שברים גיאולוגיים, ובגלל התנועה החריפה הזאת נוצרים גם לאורך השבר הראשי כל מיני שברי משנה, ואלו השברים האלו, ולכן יש פה גם אחד, אם אתם רואים, אם אתם יכולים לראות, אני לא יודע אם אתם רואים מהגובה הזה, איזשהו קו של עצים, איזשהו שקע טופוגרפי, כמו הערוץ הלך, שהזכיר לנו את הערוץ הלך, איזשהו שבר נוסף שחותך בכיוון הזה, שתי שברים שחותכים בכיוון הזה, ואם אנחנו נמשיך לחפש, אנחנו נראה עוד שברים שחותכים איזשהו שתי וערב לאורך שלוחת סיון. בואו נתחיל להתחלה. אז אנחנו עומדים על סלעים שהגיל שלהם הוא אחד הגילאים הכי קדומים בארץ ישראל. סלעים יותר קדומים מכאן, אנחנו יכולים למצוא בהרי אלעד, סלעי היסוד של הרי אלעד, וכל מיני אבני חול נוביות, אבני חול אולי בקניון האדום, רק אפילו המכתשים, האבני חול במכתשים הם יותר צעירות מאשר הסלעים פה. במכתש רמון יש עוד שכבת סלע, שהיא לאו דווקא סלע יסוד גרנית כמו בהרי אלעד ולא אבני חול כמו בקניון האדום, גם שכבה גרנית, אולי קצת חברית כזאת, לא ניכנס לעניינים, שהיא מתחת לשכבה הזאת, שאותה שכבה שאנחנו פוגשים כאן, אנחנו פוגשים גם במכתשים. ראשיתה לפני כ-200 מיליון שנה, בישראל, איפה שהיום, איפה שנמצאת היום ישראל, אז לא היה, כמובן ארץ ישראל, היה שולי, אה? היו אפילו לפני הדינוזאורים. הדינוזאורים המשמעותיים הגדולים אחרי. 65 מיליון, אני זוכר. כן. הדינוזאורים, כל הטריצרטופס והטירוזאורוס רקס, זה אחרי היורה. אז תגיד ים טטיס. פארק היורה זה לא באמת. זה לא באמת. בתקופת היורה לא היו דינוזאורים עדיין. עדיין לא לדעתי. אם אני זוכר נכון. בכל מקרה לא הייתה ארץ ישראל, הייתה ארץ ישראל, איפה שהיום ארץ ישראל, היה שולי בעצם יבשת גדולה שנקראת, בעצם נקראת שם פנגיה. לא פנגיה, אחרי פנגיה יש לאורסיה והיבשת הדרומית הייתה וואי, שכחתי שם גדולה, משהו עם גימל, גוונדה או גוונדה או גונוונדה או גונוונדה, משהו כזה ברח לבות. בכל מקרה, אפריקה של היום, אנחנו בשולי של, אנחנו ממש חלק מאפריקה, וים רדוד מציף את ארץ ישראל, כן? רדוד, הכוונה היא באמת רדוד, מטרים בודדים, לא יותר מזה. ואין יותר מדי פעילות גיאולוגית, בסך הכל המצב שקט, ומתחת בקרקעית הים שוקעים, כמובן אנחנו מכירים את הסיפור של הגיר, שוקעים כל מיני בעלי חיים עם שלד גירני, כמו כל מיני פלנקטון כאלו וצדפות וכו' וכו', שוקעים על קרקעית הים ויוצרים שכבה כזאת של גופות וגוויות של בעלי חיים כאלו, החומר האורגני מתפרק מאוד מהר, מה שנשאר זה הגיר, המינרלים היציבים של שבונים את הגיר, את השלד החיצוני, ועם הצטברות שכבות ולחץ של מי ים, עם הזמן, לאורך המון המון שנים, מיליוני שנים, נוצר שכבת סלע שנקרא סלע גיר. הסלע הגיר הזה, אם אנחנו נתחיל לפתוח אותו, אנחנו נמצא פה כל מיני מאובנים של בעלי חיים יבשתיים, שהתאריך שתירוך שלהם מתאים לי לפני בערך 200 מיליון שנה. אלו סלעי גיר מתקופת היורה.
זה שהם כל כך עתיקים זה משהו חשוב מאוד, אנחנו נשים אותו רגע בצד. עוברים הרבה שנים, על הסלי גיר, הסלי גיר מהיורה נוצרים עוד ועוד ועוד שכבות של סלעים, עוד ועוד שכבות של סלעים, עד שמשהו בעצם מאיר אותם מרבצם. האירוע הראשון נקרא בעצם כימות הקשת הסורית. כימות הקשת הסורית הוא תוצאת ביניים, תוצאת משני, תוצאת בעצם שכימות משני שנוצר אחרי הרמה של כל האזור האלפיני, מהאלפים עד ההימלאיה. מה שקורה זה שיבשת אפריקה מתנגשת באיזשהו שלב עושה יבשת לאורסיה, אותו בעצם אירופה ואסיה מתנגשת, הלוחות שזזים על פני כדור הארץ מזיזים, הפעילות הטקטונית מזיז את לוח אפריקה, מתנגש ומרים, כן? אם אנחנו לוחצים שתי דברים אחד אל השני, נוצר כימות, נוצר הפחתה במרחב, ולכן או שיש הפחתה לתוך הקבום או שיש כימות והרמה מאוד מאוד מסיבית של הרים, והכימות האלפיני מתחיל כתוצאה, אני לא רוצה להיכנס לזה, כתוצאה ממנו, משנית ממנו מתרוממת פה עיקר הכימות של הרי יהודה, שומרון והגליל וכמרי הנגב. פה ממערב לבקע היום, לא היה קיים הבקע אז, יש התרוממות התחלתית, הרי הגלעד, רכס הגלעד וכמר החרמון, יש איזשהו כימות קטן, אבל זה לא מה שבאמת הסיפור הזה של הגוש הרי, גוש הרים מאוד מאוד גבוה ביחס לסביבה, זה לא הסיפור. הסיפור מתחיל כמה מיליוני שנים אחר כך, כן, הכימות האלפיני, הכימות הקשת הסורית מתחיל סביב 80 מיליון שנה, לאורך כמה מיליוני שנים, אבל הסיפור של החרמון מתחיל דווקא לפני 25 מיליון שנה בערך, בין 25 מיליון שנה ל-30 מיליון שנה. לפני 25 מיליון שנה בערך קורה משהו מאוד מעניין במרחב שמשפיע על כל החיים עד היום, שנקרא בעברית בקע ים המלח. שמעתם עליו? השבר הסורי אפריקאי הוא שם לא מדויק, כי זה מערכת שברים אדירה שמתחילה מקרן אפריקה ועד סוריה בצפון, שאחד מאותם שברים בתוך המערכת הזאת נקרא בקע ים המלח. בקע ים המלח מתחיל במפרץ אילת ונמשך עד לכאן, לבקע בלבנון בערך, כן? השבר הזה הוא נורא נורא ארוך. בעצם מה שקורה זה שבאיזשהו שלב, כן, מתחיל תנוזה. אם אני אצייר שנייה את זה, יש לנו פה, בשביל להבין, יש לנו פה את אפריקה, כן? ויש לנו פה את אירופה, כן? מה שקורה זה שמתחילות להיפרד אחת מהשנייה. כלומר, הלוח של ערב שנמצא ליד, בשולי לוח אירופה, מתחיל לנוע צפונה יותר מהר מזה של לוח אפריקה זה. זאת אומרת שמתחיל להיקרה פה ביניהם קרע, כן? יש פה חתך ענק בין הלוחות שמתחיל להתחתף. בהתחלה ארץ ישראל נאמנה לאירופאים, ממשיכה איתם צפונה ונפתח מפרץ סואץ וים. כן, אם אנחנו נצייר את זה בצורה סכמטית יחסית, אני אצייר את זה בצורה כזאת, כן? זה מפרץ אילת וים סוף. בהתחלה נפתח הפתח כאן כי ארץ ישראל, וואי זה קצת מורכב להבין, פה ישראל, כן? ישראל סיני, האמת, זה גם ישראל וגם סיני. פה ירדן, זה לוח ערב מה שנקרא, ופה אפריקה. כן? בסדר? ישראל, לוח ערב שירדן חלק ממנו, ואפריקה. עכשיו מה שקורה זה בהתחלה ישראל נשארת נאמנה לאירופאים, לצפון, ונשארת דבוקה ללוח ערב. מה שקורה בין אפריקה לישראל ולוח ערב, נפתח פתח שהוא נקרא מפרץ סואץ, כן? וים סוף, על כל הלשון הזה של ים סוף, עד איפה שמתנתק מפרץ סואץ ומפרץ אילת לשניים, כן? אבל התהליך הזה באיזשהו שער עוצר, כן? ארץ ישראל מחליטה
שהיא לא רוצה להיות חלק מהאירופאים, היא נשארת עם אפריקה, היא נשארת דבוקה לאפריקה, ולכן נפתח פה פתח נוסף, כן? פתאום ישראל, בין ישראל לוח ערב נוצר חטא חדש, נוצר קרח חדש, שראשיתו בים סוף, במפרץ אילת, והוא הולך צפונה לאורך הערבה, ים המלח, בקעת הירדן, הכנרת, עמק החולה, בקה בלבנון, וכאן אנחנו כבר מתחילים לדבר על מושגים שקצת יותר קרובים לסיפור של החרמון. למה? כי כשהבקע הזה נחתך, יש פה בעצם נוצר קרח. תדמיינו לכם שתי לוחות גדולים, שבאיזשהו סלב נפרדים, כן? נוצר ביניהם קרח, אחד הולך דרומה, אחד הולך צפונה. אחד נוסע דרומה, אחד נוסע צפונה. מה שיקרה, זה יקרה ביניהם קרע, כן? לוח ערב נע צפונה, אני אעשה את זה יותר פשוט. לוח ערב נע צפונה, לוח ישראל סיני נשאר דבוק לאפריקה, כן? ונשאר במקום. האמת היא שהוא גם נע צפונה, אבל הרבה הרבה יותר לאט מאשר לוח ערב, ונוצר קרע. כן, עד כאן זה ברור. עכשיו, למה לנו, שיהיה לנו, מה הקשר לחרמון, כן? מה הסיפור של החרמון? והסיפור של החרמון הוא כי השבר הזה הוא לא נראה ככה, הוא לא כזה פשוט. הקרע הזה, החתך בין לוח ישראל, אגב, אנחנו לא עליו, אנחנו על לוח ערב, אנחנו רמת הגולן, לוח ערב, חרמון לוח ערב, אנחנו בלוח המזרחי. ישראל נמצאת בצד השני של עמק החולה, כלומר, הלוח ישראל סיני מה שנקרא. הקרע הזה הוא לא כזה פשוט, הוא לא קו ישר, הוא נחתך בצורת זיגזג, כן? אם אנחנו נתחיל ממפרץ אילת, אנחנו נלך צפונה, הזיגזג הראשון לוקח מזרחה, כן? יש לנו עוד זיגזג שלוקח עוד פעם מזרחה, עוד פעם קו ישר, עוד זיגזג קטן שלוקח מזרחה, ואז פתאום יש לנו זיגזג שלוקח הפוך, סליחה. זיגזג מערבה, עוד זיגזג מערבה, זיגזג קטן מערבה, ואז זיגזג גדול שלוקח מזרח. ועכשיו אם אנחנו נדמיין את הלוח הזה עולה, את הלוח הזה יורד, אנחנו נראה כמה דברים מעניינים. קודם כל, מה שקורה בזיגזג הזה, אם זה יורד וזה עולה, מה קורה פה? נפתח. הפתח הזה נקרא, הבור הזה שנוצר פה באמצע, נקרא ים המלח. גם כאן, בזיגזג הזה, אם הלוח הזה יורד למטה והלוח הזה עולה למעלה, כנרת. תחת כנרת. והזיגזג האחרון, עמק החולה. מה קורה בזיגזג האחרון למעלה? אם הלוח הזה עולה והלוח הזה יורד, במקום פתיחה יש לנו לחיצה. והלחיצה הזאת, זה החלק המשמעותי בהרמה שלכם. זה חלק מהשבר הזה. שהזיגזג הזה שהולך מזרחה, זה נחל סיון שעובר פה מתחתם, כן? השבר הראשי, מה שנקרא שבר סיון, מאותם יש פה כמה זיגזגים, כמה שברים מקבילים שהולכים, העיקרי בו זה שבר סיון, מצפון להרדוב יש עוד שבר שנקרא שבר רשאיה, ועוד כל מיני שברים קטנים, אבל הסיפור הזה של שתי לוחות שנלחצים אחד לשני, ממש כמו לוח אפריקה, שנלחץ ללוח אירופה לפני 60 מיליון שנה לפני הסיפור הזה ומרים את האלפים וההימלאיה גם כן מרים לנו פה את החרמון החל מלפני 25 שנה. לפני 25 שנה מתחיל להתרומם החרמון והוא מתרומם והוא מתרומם והוא מתרומם והוא מתרומם. אז הוא מתרומם גם היום. עד היום הוא מתרומם וברגע שהוא מתחיל להתרומם ככל שהנמצא יותר גבוה יותר פועלים עליו כוחות של בליה. זאת אומרת, הסרה של שכבות. והשכבות האלו, שעם המיליוני שנים שעברו מלפני 200 מיליון שנה עד ימינו, עד לפני 25 מיליון שנה, רבצו על החרמון, על הסלעים האלו של אירוע החרמון, מתרוממים ולאט לאט מוסרים. איפה הם נמצאים היום? איפשהו במעמקי עמק החולה, במעמקי הכנרת, איפשהו בבקע. שם נמצאים בצורה של קרקע, בצורה של סלעים צעירים אולי יותר, שהתלכדו מחדש, אבל זאת הסיבה שנחשף פה סלע כל כך, כל כך קדום. סלע מלפני 200 מיליון שנה, שכבות אדירות של סלע כזה. יותר סלע כזה מכל מקום אחר שאנחנו רוצים, רואים את זה בארץ, בצפון הבקעה, אזור של ואדי מליח, במכתשים, אבל כמובן שבחרמון הכי הרבה.
עכשיו, מה מאפיין את הסלע הזה? אני עושה את זה עוד בקצרה, כי אני... יש שמש האמת. מה מאפיין את הסלע הזה? הסלע הגירני, מה שמאפיין אותו, אחד הדברים הכי חשובים שמאפיינים אותו, שבמגע עם מים, כלומר, כשיורד גשם, ובמגע עם האוויר, סופח אליו פחמן דו-חמצני מהאוויר, יוצר תמיסה שיכולה להמיס את סלע הגיר. ממש להמיס את סלע הגיר, הוא סופח אליו, בעצם ממיס את הגיר, סופח גיר אל טיפת המים, ובעצם נוצרים ככה כל מיני חורים. אנחנו מכירים את, את הסיפור המפורסם על רבי עקיבא, שיושב מול המים שמטפטפים על הסלע, ורואים את המים שוחקים את הסלע. רבי עקיבא מתאר לנו לראשונה תופעה גיאולוגית, שהיום אנחנו מכירים אותה מכל העולם, כל מקום שיש סלי גיר. המים ממיסים סלעי גיר, וכשיש כזה לחיצה משמעותית, כזאת לחיצה משמעותית, הסלעים כל כך קדומים, שעברו כבר עליהם כמה וכמה דברים, נוצר לנו מערכת של סדקים, מערכת של חללים תת-קרקעיים, שרק מגבירים את התופעה הזאת. יש יותר ויותר, המסע זה נקרא בשפה הגיאולוגית קארסט, על שם מחוז בקרואטיה, ששם זה תואר לראשונה, והסלע הולך ונמס, הולך ומומס על ידי המים, נוצרים חללים תת-קרקעיים מתחת לפני השטח, נערות. יש כאן בולענה, כאן למטה. וגם בהמשך נוצרים בולענים. העמק שהיינו בו קודם, עמק מן, נוצר מאותו חלל תת-קרקעי שקרס באיזשהו שלב. כן, אומס ואומס ואומס, באיזשהו שלב התקרה לא הייתה מספיק חזקה בשביל וקרס, נוצר איזשהו עמק, זה נקרא דולינה. בכל מקרה, החרמון הולך ונמס מבפנים, חללים תת-קרקעיים, והיום הוא נראה כמו איזשהו ספוג. כל טיפת מים שיורדת כאן בחרמון, כמעט כל טיפת מים שיורדת כאן בחרמון, מחלחלת תחת פני השטח. כמעט ואין נגרילי, כמעט ואין מים שזורמים על פני השטח, כמעט כל המים מחלחלים עמוק מתחת לפני השטח. חוץ מזה, החרמון גם נורא גבוה, האוויר דליל, הקרינה חזקה מייבשת מאוד את הקרקע שיש שמש, נוצר איזשהו תנאים סביבתיים כאלו שיוצרים מקום מאוד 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 יבש, ולכן ככל שאנחנו עולים למעלה ואפילו יותר יש משקעים, היינו חושבים שצריך יותר יער, יותר אבות, וחורש יותר אבות ויותר עצים, ככה ככל שאנחנו עולים למעלה מהחורש האנטיכולי שלמטה, יער הספר הרי הפתוח יותר אל החגורה הקרקוצית שכמעט ואין בצמחייה, בגלל אותם סיבות סביבתיות. הדבר האחרון שאפשר להגיד על הסיפור הזה החרמון, הוא מאגר המים של ארץ ישראל. החרמון הוא ספק המים העיקרי של ארץ ישראל. בוא נחשב שנייה על כמעט כל טיפת גשם שיורדת פה, בחלק הצפון מערבי של, הדרום המערבי של החרמון, החלק הצפון מזרחי נובע במעיינות האמנה והפרפר, דיברנו על, על הנחלים הגדולים האלו שזורמים לבקעת דמשק, אבל כל שאר החרמון, רוב רובו של החרמון, אני לא יודע באחוזים כמה, אבל באמת רובו של החרמון, כל טיפת מים שיורד עליו, שלג שנמס ומחלחל תחת לפני הקרקע, זורם בנחלים, נהרות תת-קרקעיים בתוך אותם חללים, ונובע בכמה מעיינות חשובים. מעיינות החצבני, מעיינות הווזני, מעיינות הבניאס, מעיינות הדן, מעיין השר שהיום כל המים שלו משתמשים בו והוא לא זורם, ומהווים 500 מיליון מלמק בשנה, כמה זה? 500 מיליון מטר מעוקב בשנה למדינת ישראל. כל המים האלו זורמים עם הירדן לכנרת ועם הכנרת והמוביל הארצי עד לצפון הנגב. היום המאזן טיפה שונה, כי... התפלה. כן, התפלה וזה, אבל המים השפירים של מדינת ישראל כולם מגיעים מכאן, כמעט, כמובן, אני לא מדבר על כולם. יש לנו את העקבה המערבית, ירקון תנינים, ששווה לחצי בסך הכל מהספיקה של, של מקורות הירדן, כן? 250 ירקון ותנינים לדעתי 250 מיליון מטר קוב בשנה, ומקורות הירדן 500 מיליון מטר קוב בשנה. זה ספק המים העיקרי של מדינת ישראל, החרמון. כל טיפה שיורדת ברום החרמון, כל פתית שלג, מוסיף מים למאזן המים של מדינת ישראל, בגלל הסיבות, אותן סיבות גיאולוגיות, זו היסטוריה גיאולוגית מורכבת שעברה על החרמון.
נמשיך ללכת, נאכל ארוחת צהריים באוקף שבין ההרים, הר כחל מעלינו, הר סנאים בהמשך, תכף השביל עולה ומתפתל, לקראת העלייה אנחנו נאכל אחרי העלייה. אפשר לאכול משהו פה עכשיו נראה לי. תודה על הסקירה, ממש היה... שטות, יש פה שאריות של עמודים. אבל למה הם לא... למה לא סידרו את כל האבנים למשהו נורמלי? הם עברו וזה מבולגן. למה? איך תבין נדוג? יש פה שרידים של עמודים. מה זה עשו? זה עבוד להם. יש פה אולי איזשהו חצי עיגול, שגם איך קוראים לו יושב על השני, אולי איזשהו אגן. אולי איזשהו אגן מים, אני לא... אני לא מספיק בקי, אבל אני מעלה השערות. יש פה איזשהו אבן גם שאולי שימשה זה משקוף, כן, לפי הסיטוט פה בפינה ישבה על שתי עמודים, כן, שאריות של עמודים, כותרת של עמודים, רואים עמודים פה. ורצפה. אז באמת יש פה איזשהו מבנה גדול, משמעותי, מסוטט יפה. מאיזה תקופה? מאיזה תקופה, זאת שאלה. אז קודם כל יש לנו את הכתובת היוונית. הכתובת היוונית נותנת לנו רמז. אני לא יודע מה היא אומרת, אין לי מושג. אני לא יודע לקרוא יוונית עתיקה. אבל היא נותנת לנו רמז ממתי המקדש הזה בערך נמצא פה. ורמז נוסף, אנחנו יכולים ליצור אצל יוספוס פלביוס בקדמוניות היהודים, קדמוניות היהודים, זה ספר שיוספוס פלביוס כתב, ההיסטוריה של העם היהודי, מאדם ראשון ועד נפילת בית המקדש, בעצם ההפסד במרד הגדול. והוא מזכיר שם גם את המלחמות של החשמונאים. מלחמות החשמונאים, אחרי שניצחו במרד, הקימו מדינה חשמונאית, והתחילו להרחיב את הממלכה שלה. ויוחנן אורקנוס, ואלכסנדר ינאי, והם מרחיבים את הממלכה שלהם, גם דרומה, עם האדומים, בדרום הר חברון, הלכו, גיירו אותם, בכוח או לא בכוח, זו שאלה מעניינת. אבל... כמה כפויה. אבל גם צפונה. הם לא טבלו אותה בכוח, הם מעלו אותה בכוח. יוחנן אורקנוס מגיע גם לכאן, לחרמון, ומגייר עם. ככה יוספוס מזכיר, יוסף בן לזיר מזכיר בכנון הקדמוניות היהודים, שיוחנן אורקנוס מגיע לצפון, צפון הגולן, לחרמון, בעיקר לחרמון, למורדונות המערביים שלו, לאיזושהי ממלכה, כנראה עם אוריינטציה פניקית צידונית, שנקראת היתורים. מגייר את היתורים, כן? כמו שגייר את האדומים, מגייר את היתורים, כדי להרחיב את הממלכה דרומה וגם צפון. אבל מאיפה הם הגיעו? אני לא, אמרתי מראש, אני לא מומחה ארכיאולוגיה, אני לא, כן, אני לא מתיימר עכשיו להציג פה ממצאים והכל, אבל כן אני רוצה להתחקות אחרי המקורות של אותו עם יתורי, דרך המקור העיקרי שלנו, וזה התנ"ך, והוא מופיע כמה פעמים בתנ"ך. אני אלך למקום הראשון של יתור, המילה יתור מופיעה בתנ"ך, ואנחנו מדברים על בראשית חיי שרה, פרשת חיי שרה, כשמסופר נקרא לפני ש... כן, לפני שעוברים ליצחק, אז לתולדות יצחק, אלו תולדות יצחק, סוף פרשת חיי שרה, מסופר אלו תולדות ישמעאל, לספר את תולדות ישמעאל, מי היו הבנים של ישמעאל, אז כן, יש לנו ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה, ותלד לו את זמרן ואת יוקשן ואת מדן, כל מיני בני פילגשים שהיו לאברהם, ואלו תולדות, והפסקה האחרונה בפרשה, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה לו הגר המצרית, שפחה שרה לאברהם, ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם, לתולדותם, בכור ישמעאל נוויות, שמי שטייל בנגב ופגש את הנבטים יודע שאולי הנבטים, השם נבטי קשור לנוויות, איזשהו עם ערבי שהגיע מהחצי האי ערב. נוויות עם תף, נכון. לא קשור לנבות? לא, לא, נוויות, הבן של ישמעאל, כן? מה זה נוויה? שם של הבן של ישמעאל, נוויות, ככה קורה, שמות כאלו. וקידר, מזכיר לכם, אוהלי קידר, או שוכני קידר, של שם נדף לבדואים. והדבאל ומבסם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יתור, נפיש וקדמה. כן? יתור הוא אחד מהבנים של ישמעאל. מה הבנים של ישמעאל עושים פה? אם ניקח שנייה כמה פסוקים אחורה,
מסופר שאברהם לבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו ועודנו חי קדמה אל ארץ קדם. ארץ קדם, כן, קדמה. המזרח. מזרח, מה זה המזרח? חצי האי ערב. בני ישמעאל, לא סתם אנחנו קוראים לבני דודינו, בני דודינו ישמעאלים, ישמעאל ובניו גורשו מארץ כנען קדמה אל חצי האי ערב, שם הם התיישבו ומשם באיזשהו שלב הם חזרו לכאן. מתי הם חזרו לכאן? כשהם מספרים סיפור הפוך, אתה יודע. כן. כשאברהם ישב בערב ועקד את בנו ישמעאל, ויצחק הוא היה בין ה... שלא נבחר, אז הוא נזרק למערב. לארץ הלא טובה. הלא טובה. אם הם רואים אם זה לא טובה, אז למה הם רוצים אותה? כי הם שוכני מדברות, זה הכבוד שלהם. הם מזלזלים ביושבי הכפרים. הבדואים, כן. כן, הבדואים, ודאי. אבל הערבים, אתה יודע, היום זה ערבים הערבים המקוריים, אתה אומר. נכון. אז באיזשהו שלב מגיעים לפה אותם ערבים, הנבטים, שוכני קידר, אוהלי קידר, כן? שאולי על שם שמו בנו של ישמעאל קידר, וגם היתורים. היתורים מוזכרים בעוד מקום, דווקא בדברי הימים. כבר ב... כן? בתור איזושהי מלחמה מול אותם חצי, שתיים וחצי השבטים שמתיישבים בעבר הירדן המזרחי. אחרי כניסת בני ישראל לארץ. בני ראובן וגדי וחצי שבט מנשה מבני חי לנשים נושאי מגן וחרב ודוחי קשת למודי מלחמה וכו' וכו' ויעשו מלחמה עם ההגרים, מי אלו ההגרים אנחנו לא יודעים, ויתור ונפיש ונודב. יתור ונפיש, אותם בני ישמעאל מגיעים מהמזרח ורוצים כל הזמן לצאת מהמדבר אל כאן, אל הארץ הנושבת. מתי זה מתאפשר? שיש וקום. שיש וקום, יש כניסה של כל מיני כוחות, כל מיני ישויות מסביב. מתי יש וקום? אותו זמן שקמה מלחמת, ממלכת החשמונאים, יש וקום בשטח. אנחנו חוזרים חזרה ממלחמת החשמונאים כמה שנים אחורה לשנת 333 לפני הספירה. אלכסנדר הגדול מקים את האימפריה ההלניסטית ועורך מסע כיבושים. את כל המזרח, את כל הממלכות המזרח הוא כובש, מגיע גם לישראל, כובש לישראל ונקים את האימפריה שלו, האימפריה המוקדונית, אלכסנדר הגדול, לצערנו, מת 10 שנים אחרי אותו מסע כיבושים, בסך הכל 10 שנים ולא היו לו יורשים. ואחרי שלא היו לו יורשים, היו 4 מצביעים, 4 מפקדי צבא שהתחילו ללחם ביניהם, מלחמת הירושים של אלכסנדר הגדול, קראה את האימפריה לארבעה חלקים. אנחנו מכירים טוב מאוד האימפריה הסלווקית שאנחנו מכירים אותה מסיפור חנוכה, מרד החשמונאים. החשמונאים אומנם נלחמו ביוונים, כן, באותם יוונים בתרבות, אבל מבחינת העם הם נלחמו בסורים, אותם ממלכת הסלווקים ששרת על, שהקים אותה סלווקוס היורש, אחד המצביעים של אלכסנדר מקדון. עוד ממלכה קרובה אלינו במצרים, ממלכת של תלמי, הקימו את התלמי, עוד שתי ממלכות, אחת במקדוניה ואחת במזרח הרחוק. ובאיזשהו שלב כל האזור הזה מתערער, השלטון מתערער, הממלכה הסלווקית מתפוררת, הולכת ומתפוררת אחרי ניצחונות גם של מרד החשמונאים וגם מצפון, כל מיני מלחמות, ונוצר ממש כאן בצפון ישראל איזשהו וקום, אין אף אחד ששולט. מגיעים היתורים, אותם אלו שכל הזמן מדפקים על שערי המערב ממזרח, אותם, אפשר להגיד להם, שוכני מדבריות שרוצים להתיישב בארץ הטובה, בניגוד למה שהם טוענים. בסוף, אנחנו רואים מה קרה, ראינו מה קרה לנבטים, התיישבו ו... שגשגו. גם היתורים מגיעים לפה ומקים את ממלכת יתור. ממלכת יתור, שיש גם ממצאים בצפון, בגולן, בצפון הגולן, אבל בעיקר, אזור הלבנון, הרי הלבנון ובחרמון, ואנחנו יושבים על מקדש יתורי. אז מה עושה מקדש יתורי שהוא עם אוריינטציה פיניקית לבני המזרח? כן, כל מי שמגיע ומתיישב וסופק את התרבות ומתחיל לסחור את הכחל אולי ועוד דברים יחד עם הפיניקים, קונה מהם סחורה, מוכר להם סחורה, בסוף יש התערבבות ויש השפעות מאוד מאוד חזקות למערב על אותה ממלכת יתורית ומקבלים, ובעצם הם הופכים להיות אולי פיניקים, אולי הלניסטים באיזשהו שלב גם,
ומקימים, וכן, יש פה לא, לא מעט מקדשים יתורים, ו, וזה אחד מהם. אז הם עובדי לילים בעצם. עובדי לילים, לגמרי. אתה? כן. איך אתה כותב? איך אתה כותב? יתורים. יוד, תת, וו, רש, יוד מן. יאללה. יש כל מיני מקומות בחרמון, אבל זה פשוט השאר, כן, השאר... רק בחרמון בגולן אין, הרי הם היו גם בגולן. יש ממצאים של טורים בגולן, אני לא יודע אם דווקא מקדשים או התיישבות, לא סגור. למה דווקא לטור? מי שרוצה, יש ספר של שמעון דר, פרופסור שמעון דר, שחפר וחקרתי בטורים, וגם פרופסור בשם משה הרטל שחקרתי טורים, אפשר לקרוא אצלם על הטורים. למה דווקא לטור ולא למקומות אחרים בארץ? כי הממלכה החשמונאית קמה, כן, יהודה, הייתה איזושהי ממלכת יהודה מדרום, איזשהו ואקום שנוצר כנראה פה במרחב, אני לא יודע בדיוק מה הסיבה. לא, גם היה בגולה, פה זה היה פה... כן, פה במרחב, צפון הארץ. קשה לשלוט, הדיאל שרחוק קשה לשלוט, המרכז היה יהודה. כל. יש שיטה קשה פה. כן, אבל... אבל זה הכלל, תעשו לגולה על התפתחות, במקביל להתפתחות של הממלכת החשמונאית, כן? התפתחות של הממלכה. יהודה כבש את הגולה. כל איזה מרחב קיבל... כבשו את הגולה, נכון, כבשו. רק ככה בגלל שאי אפשר לשלוט, זה רחוק מהמרחב. אבל יראו את היתור, כבשו את היתור. לא, היתור נכנסו לפני. כבר החשמונאים פוגשים אותם כאן. הם נכנסו לפני. הם נכנסו עם התפוררות אותו אימפריה הסלבקית, נכנסו לכאן. הקימו את האומים. אולי כל תא שטח. האדומים הרי נכנסו והשתלטו על דרום הרי יהודה, דרום הר חברון. החשמונאים בהם במרכז, האתורים כאן, הפיניקים כאן. קמות ממלכות קטנות. כשהאימפריה מתפוררת, קמות ממלכות קטנות. הוא לא הגולן, הגבול בין החרמון לרמת הגולן הוא נחל סער. משם בדרום מתחילות המזרות הגולן. משם לצפונה. גיאולוגי שבעבר כיסה את כל החרמון, דיברנו עליו, ובגלל שלמעלה יש בעיה, הוא נשאר את מושפעת, אז יש פה כל מיני שכבות. זה נחל סער? לא, שנייה. לא, זה לא נחל סער. יש פה כל מיני שכבות של בזלות קדומות יותר, יש פה שכבות של אבן חול, אותה אבן חול ש... נמצאת מעל הגיור יורה במחדשים, כאילו אחרי הגבעה של נמרוד? יש פה כל מיני סלעים, אבל אותו חתך גיאולוגי שנכנס למשפעת את הבזלות. אנחנו רואים פה, בעצם חיבור של שתי נחלים, נחל גורטה שמגיע משמאל ונחל חזורי שיורד מכיוון הר קטע. אנחנו רואים פה למטה מתחת פה המצודה קלת נמרוד. נבי חזורי. בין נבי חזורי לקלת נמרוד הם מתחברים, כאן למטה. וזה הנחל. בעצם נחל סער נמצא מאחורי הר קטע, אפשר לראות את המפתח שלו מעבר לעין קיניה, זה נחל סער. מה זה הגבעה עם האנטנה מעל נמרוד בהמשך? רגע, שנייה. ניקח קצת שמאלה את מג'דל שמס, כמעט רואים, יש שם את יער נמרוד, איפה שהכביש הזה, ממש רואים את הכביש, צומת שם של הכיבוד. זה צריך להיות אביטל בינתיים. יער נמרוד. כן, כביש מתעכל עם הכניסה לנמרוד, שמה. מעבר אליו רואים קצת את השוליים של בקעת יעפורי. הבקעה, אותה בקעה של מלאה בתפוחים ודובדבנים של מסעד באמת, מה דרשם סביב הכל. ניקח ימינה על קו האופך ומגיעים להר שנקרא הר ורדה. הר הכי גבוה בארץ, חוץ מהחרמון. כן? הר ורדה שם. עכשיו, מרחון זה לא הרקום מימין. עוד יישוב דרוזי. מימינו, הר יער אודם, במרכזו הר אודם. כן? מורדות הגולן, רואים פה, אולי אפשר לראות פה גם את שעל וקלע, לא, השם גולן, לא רואים. מה זה מחלה? שנייה, הער שנחבש משהו, לדעתי הר חרמוניס. או מאחורה או מהסיבור, אבל זה הר חרמוני. לא, יש לך הר כרמים פה, הגבוה והר חרמוני. הר כרמים פה מימין. הר כרמים איפה מימין? הר כרמים זה שם הגבוה. לא, מעבר ללמוד זה הר ורדה, הר כרמים הוא יותר נמוך, הוא קרוב אלינו. הוא נעלם, קשה לראות. מעל בירקטרן, לא כל כך רואים את בירקטרן, אבל הוא בין נמרוד להר ורדה. הוא באמצע גובה, קשה לראות, זה הר כרמים. הר ורדה בגובה, הר חרמונית, מסעד יער אודם, הר אודם. ההר עם שתי פסגות שרואים, שתי כיפות זה הר שיפון, כבר מרכז הגולן יותר. לא כל כך רואים את ההמשך, אבל כן רואים את עמק החולה בגוש של הרי מירון. לא רואים פה את הרי מירון. זה לא מהשדה.
מה זה זה למטה? זה... זה בוקטה. זה בוקטה. לא, אתה רואה, בוקטה היא כאילו, מימין לבוקטה יש את האודן. מי אמר שאמר בוקטה קודם, תדע. מה יכול להיות? מסענו היום מהר האודם, הגענו למסעדה. לא, מסעדה היא צמודה ליער אודם גם. מסעדה היא למטה. למטה כנראה באמת. מסעדה מתחת לארבע. בוקטה יותר גבוהה, נכון. בוקטה יותר גבוהה, מסעדה היא למטה. רואים פה את תל קאט, לא רואים. רגע, שכחתי מה אמרת, זה עם האנטנה פה, מה אמרת? זה הוורדה, זה הגבוה. עם האנטנה זה וורדה. והגבעה שמימין, הר ורדה? הגדול זה החרמונית כבר לדעתי. החרמונית. כן, כן, החרמונית הוא גדול, תחמונית. מתחת לרחם. זה נקרא שם. זה כבר בוקטה. אז איפה מסעדה? מסעדה לא כל כך רואים. יכול להיות שאנחנו רואים טיפה את מסעדה וזה מתערבב לנו עם בוקטה. והר אודם הוא מימין. הר ימין עם שתי פסגות. זה שיפון כבר, הר שיפון. זה רחוק. לא, באמצע. כן, באזור... באמצע. זה הר אודם. הר אודם. שיפון וכבר מרכז הגולן, רואים את עמק החולה וגוש הרי מירון ברקע. קצת קשה לראות לכיוון הזה, אבל אולי אם נתאמץ נוכל לראות את הכינרת. אגב, אם תסתכל טוב, תראה שם כאלה שבשבות רוח.